הספסל השני גם מעביר קלט לאסטריאטום, אוקיי? אסטריאטום זה אזור גרעין בזלי. אסטריאטום מעביר קלט איניביטורי ל-GPI, שמעביר קלט איניביטורי לתלמוס, ולכן יצר יותר תנועה בסופו של דבר. זה הערוץ הישיר. לעומת זאת, הערוץ העקיף גם יוצא מאסטריאטום, והוא עושה אקסיטציה ל-GPI, כלומר הוא עוזר ל-GPI לעכב את התנועה, והוא עובר בדרך בעוד שני אזורים, ב-GPE, גלוקוס פלטוס אקסטרה, ובסאטלם קניוקליוס. עכשיו, בסופו של דבר, הערוץ הזה מעכב תנועה, גורם לפחות תנועה. הבנת למה? עכשיו, מה שחשוב לזכור, זה שהספסל השני גם מעביר קלט אקסיטטורי לערוץ הישיר, עוד שנייה אני אענה על כל השאלות, וקלט איניביטורי למסלול העקיף. ולכן, בשני הערוצים, בסופו של דבר, הוא גורם ליותר תנועה. כתמונת מראה של זה, בפרקינסון, כאשר הספסל השני גם לא עובד, אז הוא בעצם לא מעביר מספיק אקסיטציה למסלול הישיר, והוא לא מעביר מספיק איניביציה למסלול העקיף, ולכן יש חוסר איזון בין המסלולים האלו. מה שקורה בסופו של דבר, לפחות תנועה, לעיכוב של תנועה בקורטקס המוטורי. שאלה כאן. המסלול הישיר גורם ליותר תנועה. הוא עושה אקסיטציה בסופו של דבר לקורטקס המוטורי. איך? כי הוא עושה איניביציה ל-GPI, ובגלל זה הוא מסיר את האיניביציה מהתלמוס. המסלול העקיף עושה בדיוק את ההפך. הוא עושה איניביציה לתנועה בקורטקס. למה? כי אחרי מעבר בשני אזורים שונים, הוא עושה אקסיטציה ל-GPI, ולכן הוא מגביר את האיניביציה על הטלמוס. על מה? איך זה גורם? שני המסך גורמים. במצב רגיל, הספסל שהניגרה גורם ליותר תנועה. למה? כי הוא מעביר קלט אקסיטטורי למסלול הישיר, הוא מעודד את המסלול הישיר, והוא מעביר קלט איניביטורי למסלול העקיף. הוא מעכב את המסלול העקיף. המסלול העקיף הוא דבר שלו להפסיק את התנועה. אנחנו לפעמים צריכים להפסיק גם את התנועה שלנו. בדיוק. הספסן שני לא מעכב את המסלול העקיף, הוא מעכב את ההפסקה של התנועה. בסדר? מעכב סטריאטום, מעכב GPE, כן, מעכב את הסטריאטום, וזה מעכב את ה-GPE, שמעכב את הסטריאטום פיוס, כן, ואז הסוף, זה לא משחק של פרוטים ומינוסים, הרעיון הוא פשוט לזכור את המסלול הישיר, המסלול העקיף, ולהבין שהם שניהם עוברים דרך ה-GPI, להבין שה-GPI בעיקרון עושה איניביציה על הטלמוס, ולכן ברגע שמעכבים אותו יש יותר תנועה, וכש... מפעילים אותו, יש פחות תנועה. אוקיי, עכשיו, בעצם מה שחוקרים אמרו, בואו במקום לעבוד עם הנוירונים הדופמינרגיים, נערוץ את המסלול העקיף. הרי יש פה עניין של איזונים, יש לנו שני מסלולים. המסלול הישיר לא עובד מספיק, אבל קשה לנו להפעיל אותו. המסלול העקיף עובד יותר מדי, בואו נערוץ אותו. ואז הם פשוט אמרו, בואו נערוץ את הסאטלמיק ניוקליוס ונחזיר את האיזון בין המסלול הישיר למסלול העקיף. עכשיו, פעם מה שהיו עושים זה היו עושים את הסאטלמיק ניוקליוס לגמרי. וכמו שאני מניחה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, זה לא היה כל כך טוב, כי המזור הזה נמצא שם מסיבה מסוימת. היום עושים משהו הרבה יותר אלגנטי, וזה בעצם משתילים אלקטרודה ישירות לסאטלמיק ניוקליוס אצל האדם,
ובעצם הוא יכול להפעיל את הסת רנק נוקיוס ולחוות אותו משלט, כמו שמדליקים הסגן. וזה בעצם דבר שמשפר פלאים את החיים של חולי פרקינסון, גם זה בשלב מסוים כבר מתחיל להיות יותר בעייתי, אבל במשך הרבה שנים הוא נותן לאנשים אורח חיים הרבה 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 יותר טוב. כאן אתם רואים תמונה של ניתוח TDS שנעשה בארץ, עושים המון ניתוחים כאלה, ארץ זה ישראל זה אחד המקומות שבהם יותר עושים את הניתוחים האלו. עכשיו, יש מישהו שהחליט לעלות ליוטיוב את עצמו כדי להראות לאנשים מה המשמעות של הניתוח הזה, אני רוצה להראות לכם את זה כי זה ממש כמו קסם. Today is the 13th of November, 2010. 1 year ago, on this date, I was in the operating room of Stanford Medical Center for Deep Brain Stimulation Surgery, or DBS. An implanted pulse generator, or IPG, was surgically placed just below my right collarbone, and is hardwired under the skin up to the two entry points at the top of my head. When it's on, the tremor is optimized. There's virtually no tremor in my right hand. By turning it off with the remote control, you'll see what my condition would be without the DBS. The first two attempts to push the correct button failed, but the third attempt worked. The stimulator is now off. Within seconds, you'll see the tremor return. My tremor is a resting tremor, which means when I initiate action with my right hand, the tremor dissipates. When the action stops, the tremor returns. Another visible symptom of Parkinson's is the inability to walk normally. With the stimulator turned off, my body is stiff and I shuffle when I walk. Turning around is difficult, and my balance is poor. I don't dare try to hold a cup of hot coffee right now. I don't think you can see it, but close up your nose and my face has dropped significantly. You can really feel that at this point. Turn the IPG back on now, but I need to put it in my left hand. My right hand will be banging against my chest too much. Within seconds of switching it on, the tremor subsides and virtually disappears. I don't turn the stimulator off very often, but it is definitely an attitude check when I'm feeling frustrated or depressed. Thank God I live in a time with this kind of technology. אלקטרונה חשמלית שפשוט, זה כמו שיש לי TMS שיכול
יכול לגרום באופן זמני לשיתוק של אזורים על ידי זרם חשמלי. אז אותו דבר בצורה יותר עמוקה, כאילו, בגלל שזה מדובר באזור שנמצא יותר עמוק במוח. השאלה את מחובר לאלקטרודה, איך בדיוק אני לא יודעת להגיד לך. לא, אל תניחי את זה, זה דבר מאוד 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 קטן. איך בדיוק הם פוגעים רק בזה ולא בזה, זה כבר ממש, יאללה, נוירוכירורגים, זה כל מה שהם עושים, עומדים בדיוק בשביל זה במקום הנכון, ויש המון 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 בדיקות לפני כן, שבעצם עוזרים למפות בדיוק איפה המקום של האדם, ויש לנו שונות מוטרית מאוד גדולה, וצריך למצוא בדיוק איפה זה נמצא, אבל זה משהו שאני לא בוחרו עם ולי מה לעשות. עוד שאלות לגבי זה? כן. יש השערות לגבי מה שכאילו למה הוא מצרח בעצם, ואי אפשר לוותר על הטלוויזיה? כי את רוצה לפעמים להשיג לזוז. לא? כאילו, למה? אמרת שזה מן הסתם לא טוב. נכון. כי להוציא את האזור הזה, כי זה אזור במוח שכנראה יש את הטלוויזיה. נכון, כי הצריכה, כי... תראה, הצריכה שהמסלול העקיף יעבוד, הצריכה שהוא... שתהיה לו אופציה לעבוד. אנחנו לא יכולים להיות בתזוזה כל הזמן, צריך להיות איזשהו איזון, אבל הרעיון הוא להשיג איזון בין שני המסלולים האלה. לא בהכרח רק שאחד יעבוד, אלא שהם יעבדו במצב שבו היחס ביניהם הוא שווה. אני מניחה שלהרוס את זה לגמרי, זה פשוט יכול לפגוע באיזון הזה בצורה שהיא יותר... טוטאלית. זה יכול להיות שאלה מעניינת, אני לא חושבת שאף ועדת אתיקה בעולם תיתן לך לעשות את זה, אבל את יכולה להיות אחלה אופציה בעולם אחרי לבדוק את זה. טוב, אני רק אגיד דבר אחרון, שהיום מתחילים להבין שבפרקינסון יש לנו השלכות, גם הדברים שקשורים ללמידה, זה איזשהו מאמר שאני אשים לכם אותו במודל אחר כך, שמדבר על זה שדופמין קשור ליכולת של כל מיני סוגים של למידה. אני שמתי, אשים לכם עוד מאמר במודל על זה שחושבים שאולי דווקא פרקינסון, בגלל ההשלכות הדופמינריות שלו, קשור ליצירתיות. אפילו ליצירתיות מוגברת. באופן כללי זה מחקר שמנסים לעשות עכשיו המון, ויש המון כיוונים שמנסים לבדוק, ומי שמתעניין בזה ובאיך פרקינסון מעבד אותנו בכלל, על ההשלכות של דופמין במוח שלנו, אז יש איזה המון מידע. אלצהיימר. מי מכיר מישהו שיש לו סבא או סבתא שיש להם אלצהיימר? זה פשוט מדהים כמה הפרעות האלה שכיחות, נכון? פשוט מדהים כמה אנשים סובלים מההפרעות האלו. אלצהיימר זה באמת הפרעה מאוד נפוצה בגילאים מאוחרים. אלצהיימר זה סוג של דמנציה. מה זה דמנציה? זה קושי התנהגותי, קוגנטיבי, כתוצאה מניוון או לא מניוון, כתוצאה מפגיעה אורגנית למוח. ואלצהיימר זה סוג אחד של דמנציה מאוד שכיחה, שקשורה שנגרמת כתוצאה מניוון הדרגתי של תאים. מבחינת מתי זה מתחיל, כמו שאתם יודעים, זה מתחיל בגיל מאוחר, בערך בגיל 65. השכיחות של זה היא די גבוהה. 10% מהאנשים מעל גיל 65 סובל ממנו, זה המון. והספר לפחות אומר ש-50% מהאנשים מעל גיל 85 סובל ממנו. כאן, בניגוד להפרעות אחרות, דווקא יש יותר נשים שסובלות מאלצהיימר, אבל לא בטוח שזה באמת בגלל שיש לאנשים יותר אלצהיימר. יכול להיות. מה? הם חיות בגיל יותר מאוחר, ולכן יש יותר אנשים עם אלצהיימר, בדיוק. וגם כאן, כמו בפרקינסון, זה לרוב לא עובר תורשה, אלא משהו ספורדי, שלא ברור למי זה יקרה בעצם. עכשיו, חשוב להגיד שאלצהיימר זה לא פשוט הסתכנות, זה לא תוצאה של הסתכנות נורמלית. כן,
בהזדקנות יש איזושהי אטרופיה, יש ניוון מסוים שתקים במוח, אבל אין את השכות קליניות יותר מדי. ובאלצהיימר יש ניוון ממש משמעותי, וזה ממש לא אותו דבר. ובכלל הסימפטומים, כמו שאתם יודעים, הסימפטום הכי מרכזי של אלצהיימר זה אובדן זיכרון. הזיכרונות שיש לאנשים עם אלצהיימר הכי הרבה בעיה איתם, הם הזיכרונות האחרונים, לא הזיכרונות הראשונים מהילדות שלהם. מה זה מזכיר לכם? מה? אייג'ן, נכון. זה מזכיר לכם אמנזיה, כן, בדיוק. ובאמת, האזורים שהכי נפגעים לאלצהיימר זה ארונות פרפורליות. אותם אזורים שבאמת נפגעו אצל אייג'ן. קשיים בשפה, הרבה פעמים קושי בלשים דברים ולהגיד משפטים לא מאורגנים וכן הלאה. קשיים בניווט, שזה כמו שכבר למדנו, פונקציה של היפוקמפוס, אזור שגם נפגע באלצהיימר. סימפטומים פסיכיאטריים, הרבה פעמים יש גם דיכאון, הפרעות רגשיות כלשהן, ובשלבים מתקדמים של המחלה יש גם קושי ב-theory of mind, ביכולת להבין אנשים אחרים. הרבה פעמים אנשים עם אלצהיימר מתנהגים בצורה שהיא לא כל כך שמה לב לאנשים אחרים ומזניחים את עצמם ובאופן כללי מתקשים להסתדר ביום-יום, שזה באמת קשור לזה. בשלבים מאוחרים יותר של המחלה יש גם סימפטומים מוטוריים, ובעצם זה קשור לזה שהאטרופיה מתפשטת. שימו לב שבפרקינסון אנחנו מתחילים באטרופיה באזורים שקשורים לתפקוד מוטורי, ואחר כך זה הופך להיות דמנציה, ובאלצהיימר זה הפוך, אבל בסופו של דבר ההתנוונות מתפשטת לכל המוח. זה חלק מהבעיה בהפרעות נוירודגנרטיביות, כן? זה לא ממש ההבדל, זה רק תשימי לב שכאילו הניוון מתחיל במקום מסוים, בפרקינסון מתחיל בספסל של ניגרן, אבל אחר כך יש ניוון בעוד אזורים. באלצהיימר הניוון מתחיל באומנות הטמפורליות, אבל אחר כך זה מתפשט גם, ואז נוצרים גם סימפטומים מוטוריים. זה הכל. ועוד דבר שהרבה פעמים ממש מציק באלצהיימר, זה העובדה שלפציינטים הרבה פעמים אין מודעות לזה שיש להם בעיה. הם לא מבינים שהם לא זוכרים, שהם לא יודעים, וזה הרבה פעמים מאוד מקשה על אנשים שמטפלים והם צריכים לחיות עם אותם אנשים עם אלצהיימר. כן. הרבה פעמים בסרטים, הרבה פעמים חושבים שזה אדם שעובד מולם, נגיד בעלם שמותר לפני הרבה זמן. לא, א', זה קורה, זה קורה. תחשבי שאם אני זוכר רק דברים שקרו לך פעם, אבל לא כל כך זוכר את האנשים שיש לך היום, נגיד, מי שזוכר את בעלה, אני לא זוכר את הנכדה שלה, כי הנכדה שלה היא יחסית צעירה, אז אתה צריך איכשהו להשלים את הרואה מישהו, ואתה לא זוכר אותה, וצריך איכשהו להשלים את זה במשהו אחר. אז יכול להיות שיש פה כל מיני תהליכים של פיצוי. אם יש שינויים ויזואליים, אני לא יודעת, זה פחות האזורים שנפגעים באלצהיימר. הניחוש שלי זה שזה יותר עניין שבוא ננסה להשלים את הזיכרון במשהו, כי זה מה שיש לי, כן. שינון? כן. אנחנו נדבר עוד מעט, וכן. אני רוצה להראות לכם סרט קטן, שוב, שמצאתי ביוטיוב עם מישהי שיש בה אלצהיימר. אני מתנצלת בראש של המוזיקה הקיצ'ית, אבל מבקים את הגדולה. Today's Sunday. What's your
Do you know where you live? What state? Brooklyn, New York. No, you live in Stamford, Connecticut. Do you still live in Brooklyn, New York? You're right, I'm in Stamford. Now, what's your address? But you remember your old address? Now, you remember your old address? Do you remember the one you went out? What's your phone number now? באלצהיימר, כשאחד הדברים זה באמת הבאזל פורמן, מישהו זוכר מתי דיברנו